ברשות הקהל הקדוש, התכנסנו היום לכבוד הילולה של זקננו הקדוש רבי יעקב אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו ועליכם ועל כל בית ישראל. גם היום הדברים יהיו כנספד ליהודי יקר וצדיק הקהילה הקדושה כאן, דני חיים בן תלת חיה, זכרונו לברכה, תהיה נשמתו הצרורה בצרור החיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון, שהוא היה מדוכא בייסורים, ברוב ייסורים יצא מהעולם זך ונקי, כי ייסורים מכפרים, ייסורים ממרקים, ייסורים מעלים ומרוממים את האדם. אומר התורת חכם בחיים דלרוזה, אחד מגדולי המקובלים, של חבודה של הרשש והחידה, והתורת חכם שאיסורים מתארים ומזככים ומקדשים את האדם כמו תורה ומצוות. כלומר, לדעתו מי שלומד תורה ומקיים מצוות ומי שמתייסר לדעת התורת חכם הם שווים, מי שיש לו איסורים כמו שלומד תורה ומקיים מצוות. לא רק שאיסורים הם כפרת עוונות, מה שכולם אומרים כפרת עוונות, אלא איסורים הם יותר מכפרת עוונות, הם לא רק מחפרים, הם גם מזכחים, גם מגביעים, כאילו שאדם לומד תורה. כך אומר התורת חכם. לדעת רבנו הבעל שם טוב, איסורים לא רק שמרוממים את האדם כמו תורה ומצוות, לדעת הבעל שם טוב, איסורים מעלים את האדם יותר מתורה ומצוות. משהו בעל איסורים, האיסורים מרוממים את האדם יותר ממה שתורה ומצוות יכולים לרומם את האדם. והביאור הוא שכשאדם לומד תורה, אז זה קשור לבחינה שנקראת נפש. אדם יש לו שלוש דרגות שראוי להשיג: נפש, רוח ונשמה. ולמעלה יש דרגות גבוהות יותר. אבל אדם ראוי להשיג נפש, רוח ונשמה. לדעת בעל התניא, מי שמשיג נשמה עוד נקרא בחינת בינוניות. איך משיגים נפש, שזו דרגה ראויה שכל אחד ודאי נולד מנפש, צריך להגדיל, לקבל עוד חלקים מהנפש. נפש מקבלים על ידי קיום מצוות. אדם עושה מצווה, הנפש שלו מתרוממת. רוח מקבלים על ידי לימוד תורה בתפילה. אז אדם עושה מצוות בידיים, זקה, מעשה טוב, חסד, תפילין, אז הוא משביח את הנפש. אדם מתפלל בפה, לומד תורה, הוציא מפיו דברי אמת, דברי יושר, דברי מוסר, תהילים, חוק לישראל, אז אדם זוכה להגביר רוח. איך אדם זוכה לקבל נשמה שזו דרגה גבוהה יותר, דרגה חשובה מאוד? נשמה אפשר לזכות או על ידי שעושים את התורה והמצוות מהתבוננות, או על ידי שעוברים ניסויים. כתוב, כל הנשמה תהלל כאן.
הנשמה קשורה עם אותיות י-ק. הנפש והרוח קשור עם אותיות ו-ה. הנשמה קשורה ל-י-ה, יותר לאות-ה ראשונה של שם י-ק ו-ק. וכתוב מן המצר קראתיקה. כל הנשמה תעלה לקה ומן המצר קראתיקה. הנשמה קשורה עם קה והצרות קשורים עם קה. עם י-ק. ו-ה, כפי שאמרנו, זה קשור לתפילה בתורה ומצוות. י-ה, ה מדבר על שם ה של י-ק ו-ק, מרמז על הנשמה. איך זוכים ל-י-ק, שיותר לאות ה ראשונה, מן המצר קראתיקה, כל הנשמה תהללך. הנשמה קשורה ל-י-ק והצרות קשורים ל-י-ק. כשאדם עובר צרות ויסורים, אז הוא זוכה לנשמה. שזו דרגה חשובה שכל אחד צריך שיהיה לו נפש, רוח ונשמה. והיהודי הזה היקר, זכרונו לברכה, סבל ייסורים קשים ומרים, חולאים גדולים. והוא היה בא לבקר אותנו, וכולנו היינו משתדלים להתפלל עליו. וגם ביקשתי ממורבי שיחיה שיתפלל עליו, הוא אחי, ביקשנו שיתפללו עליו, וכולם התפללו עליו. וביקשנו הרבה רחמי שמיים. והיינו מחזקים אותו ואומרים לו שיזכה לראות בשמחת בניו. ובאבונות הרבים נפטר בן 52. ולכאורה הוא לא זכה לראות בשמחת בניו. והיינו בצער גדול. איך תמיד אמרנו לו, תזכה לראות בשמחת בניך. ולכאורה פתאום נפטר. והקדוש ברוך הוא ראינו מה חיינו, אבל תמיד היה אומרים לו המילים, תראה בשמחת בניך. ועל כן היום דיברנו עם מורבי ושאלנו, קודם אמרנו שיפסיק להתפלל עליו כי הוא נפטר. מורבי פתח איפה שהוא רושם את השמות ואמר, כתוב דני חיים בן תלת חיה שיזכה להיות בשמחת בניו. אמרנו למורבי, אנחנו מתפללים על זה יום יום, וגם אתה מתפלל, וגם הוא אחי שהוא צדיק גדול, גם הוא מתפלל. אמר לי מורבי דברים שיש בהם יישוב הדעת גדול לנו ולכל מי שהכיר אותו. אמר לי מורבי, מה אתה מתפלל עליו? מה אמרת לו? אמרנו לו, מה שאמרנו לו זה שיזכה להיות בשמחת בניו. מורבי אמר, גם זה מה שאמרת לנו, זה מה שכתוב. והוא יזכה להיות בשמחת בניו. אמר לי מורבי, תבדוק מי שתרגם הדברים ותמצא שהקדוש ברוך הוא לא יביא תקלה בכל הדברים שנאמרו לחולה הזה, שיזכה להיות בשמחת בניו ולא דברים אחרים. כך אמר מורבי מתוך הרגשה. ידוע מזוהר הקדוש שצדיקים משתתפים בשמחת ביניהם אחרי שגם כשנפטרים מהעולם. אדם צדיק שנפטר מהעולם, הוא בא לבקר בשמחת בניו. כשעושים בר מצווה, כשעושים חתונה, הצדיק מגיע להשתתף בשמחת בניו ובנותיו. וכן זה עושה נחת, כי אנחנו בצער גדול על הפטירה, אבל יש נחמה שהצדיק הזה אנחנו קוראים לו צדיק, כי הוא כל כך מירק ולא יצא מהעולם עד שהיה מקיים כל המצוות, תלית קטן וכל הדקדוקים. ידוע שצריך אדם להשתדל שלא יהיה בו יסורי פליטות. ומי שנפטר חס ושלום מהעולם בין גיל 50 ל-60, בפשטות
זה בגלל שהוא היה חייב כרית. ולכן כדאי לעשות תיקון כרית. אבל מי שנפטר בגיל 52, כתוב בספרים הקדושים, שזה לא מצד כריתות. כי זה גם כן הגיל שנפטר בו שמואל הנביא. ובוודאי ששמואל הנביא לא היה בו עניין של כרית. גם ידוע של הצדיק, שקראו לו הרב שמלקה מניקולשבורג, שגם הוא נפטר בגיל 52, והוא אמר שנשמתו היא נשמת שמואל הנביא. וגם לא קראו שמואל, והיה צדיק וקדוש. היהודי הזה היקר עשה חסדים עם הישיבה הקדושה ונותן צדקות לישיבה. ועל כן היה לנו צער כפול ומכופל שאולי הצדקות שנתן היו קשורים עם האמירה הזו שיזכה לראות בשמחת בניו. לכאורה, התפילה הזו לא יצאה. אבל התיישבה דעתנו, וזה צריך ליישב דעת כולם, שיתקדש שם שמיים על ידו, שבאמת יצא מהעולם בגדר צדיק, הוא יזכה לראות בשמחת בניו ובנותיו, שיבוא מעולם האמת, כשהגיע הזמן, השמחות של בניו, אז זה מיישב דעתנו, ואתם נקיים מהשם ובישראל. הזוהר הקדוש, בהקדמה של ספר שמועות, אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא, יש לו אהבה גדולה לעם ישראל. אהבה גדולה ועצומה. הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד ואחד. מהזוהר הקדוש, אם היינו יודעים כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מהזוהר היינו יוצאים לרחובות ושואגים ככפירים. ורוב כיסופים לקדוש ברוך הוא, לא היינו יכולים לעמוד בכיסופים האלו. היינו מרגישים כמה השם אוהב אותנו. אז היינו יוצאים ושואגים ברחובות ככפירים כדי לדבוק כביכול בקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת שיהודי מרגיש בתוך תוכו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. ולכן כל יהודי גם הוא אוהב את השם יתברך. יש מי שאוהב חזק ויש מי שמרגיש פחות את האהבה. אבל כל אחד מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא. ולכן גם כשאדם חוטא חס ושלום, השם נגדך כל תאוותי והנחתי ממך לא נסתר. אדם אמנם לפעמים חוטא, אבל הוא חוטא בלב שבור. ומשל משה רבנו, כשראה את המראה הקדוש של הסנה, והירביני הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. מצד אחד הסנה בוער באש. הסנה זה רומז על אבונות. הסנה של קוצים, אבונות זה קוצים. בוער באש זה גמטריה יצר הרע. הסנה, החטא, עושים אותם עם יצר הרע, בוער באש. האדם כולו לפעמים בוער בחטא ובתאווה של החטא. אבל עם כל זה, אף פעם והסנה איננו אוכל. תמיד הלב של היהודי יהיה שבור. כל יהודי שעושה חטא, אפילו בתכלית התאווה, זה פוגם עד גבול. למה? כי הסנה אף פעם איננו אוכל. יהודי אף פעם לא עושה את העבירה בלב שלו, חס ושלום. למה? כי יהודי מרגיש שהבורא אוהב אותו. איך יוכל לבגוד בבורא יתברך? כי הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד אהבה גדולה ביותר. וצריך לדעת, כתוב בפסוק, ככל אשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. מה זה אפשר לדרוש? מה זה בככל אשר יענו אותו, כן ירבה? יענו אותו זה מלשון לענות לקדוש ברוך הוא. כתוב בפסוק בישעיה בפרק מ"ט, למה באתי ולא הייתם, צעקתי
ואין שומע, למה באתי ואין איש, צעקתי ואין שומע, כתוב בפסוק. הקדוש ברוך הוא שואל, למה כשאני בא בשבתות, בזמן התפילות, כל יום ויום, ואין איש, למה אתם לא נמצאים כשאני מגיע? אני אוהב אתכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אהבתי אתכם, אמר השם. קראתי, הקדוש ברוך הוא קורא לכל אחד, מאהבה גדולה, ואין שומע. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, צריכים לענות לו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, צריך להחזיר אהבה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שואל, למה קראתי ואין שומע? אתם צריכים לענות. הקדוש ברוך הוא קורא, תענו, תחזירו אהבה לקדוש ברוך הוא. ומתי שעונים לקדוש ברוך הוא ומתחזקים באהבת השם, צריך לדעת, אפשר לדרוש על הפסוק. וכאשר יענו אותו, מלשון לענות חזרה, תשובה לקדוש ברוך הוא, כן ירבה וכן יפרוץ. אם אתה מחזק גם כן, ואתה עונה לקדוש ברוך הוא, על זה שהוא אוהב אותך כל כך, אז כן תרבה וכן תפרוץ. יהיה לך ריבוי, ותפרוץ ימה וכן מהצפון ונגבה. צריך לענות לקדוש ברוך הוא. איך עונים לקדוש ברוך הוא? צריכים להחזיר לקדוש ברוך הוא באותו מטבע, אהבת השם. איך אוהבים את השם יתברך? מספרים פעם, נלמד מזה סיפור פשוט, אבל נלמד מזה שבכל הדרגות אפשר לאהוב את השם. פעם אחת, הבעל שם טוב אמר לתלמידיו הקדושים, בוא ונלמד אתכם ונראה יחד, נלמד מה זה אהבת השם. יצאו הבעל שם טוב והתלמידים הלכו באיזה סביבה שהיו שם רועי צאן. ופתאום רועי צאן אחד פתאום קם מהריית הצאן וצעק, הוציא מתוך ליבו, ריבונו של עולם, אהבתיך. ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. במה אעבוד אותך? חשב. שאל. אולי בריקודים, התחיל לרקוד שעה שלמה. סיים לרקוד, חזר למקומו. שוב פעם, בכיסופים גדולים, ריבונו של עולם, אהבתיך. מה אעשה לפניך? אולי אעבור את הנהר? מה העניין לעבור את הנהר? מי צריך לעבור את הנהר? אבל הוא רצה לעשות משהו. לכבוד השם, מתוך אהבה. אז הוא קם והתחיל לצלול ולקפוץ בנהר עד העבר השני וחזר חזרה. חזר למקום. פתאום שוב פעם בכיסופים, ריבונו של עולם, אהבתיך, מה ייתן לך? יש לי מטבע אחד בכיס, אני נותן לך אותו. יום אותו וזרק אותו באוויר. יהודי פשוט. הבעל שם טוב אמר לתלמידיו, תלמדו, זה נקרא אוהב השם. אוהב השם זה מהדברים הפשוטים ביותר ולמעלה. אהבת השם זה דבר שהוא סוד. סוד השם ליראיו. מי שהוא יראה השם, יש לו גם אהבת השם. ודבר שהוא סוד, זה לא ניתן לאמירה. אהבת השם זה דבר שלא ניתן לאמירה. כל אחד, בכל דרגה, בכל מעמד, בכל מצב, ישתדל להכניס בו אהבת השם. וכאשר יענו אותו, כשהקדוש ברוך הוא שואג בכל יום, למה באתי ואין איש? הקדוש ברוך הוא רוצה שישיבו לו אותו חיבה שמחבב אותם. צעקתי ואין שומע, כשהקדוש ברוך הוא צועק, הוא צועק בכל עת ובכל שעה את האהבה שלו כלפינו. צריך שנהיה בבחינת שומעים ונענה חזרה באהבה גדולה לבורא יתברך. אנחנו מתחילים שבתות של השובבים, שבועות של השובבים, שנה מעוברת, שובבים תת. זה זמן קדוש ביותר. כתוב בספרי האחרונים, שהזמן הזה הוא חשוב לעשות תשובה כמו 10 ימי תשובה.
ובפרט על, על פגם הברית. זה הזמן. לעשות תשובה. זמן של תשובה. ולמה הזמן הזה מיוחד כל כך לתשובה? נקדים לשאול שאלה פשוטה. להבין קצת הנושא של השבועות האלה. אברהם אבינו הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, ואברהם אבינו התנבא נבואה בברית בין הבתרים. שקדוש ברוך הוא הודיע לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי וכו'. הקדוש ברוך הוא הודיע לאברהם שעם ישראל עתידים לעבור ימים קשים מאוד, 400 שנה של גלות. כך הודיע הקדוש ברוך הוא לאברהם. לא מצאנו שאברהם התפלל. אברהם שמע את הגזרה והמשיך הלאה. ואילו אברהם אבינו שהוא איש החסד, מתי שהיה שומע שיש גזרה אפילו על סדום, מיד חיפש איך כל מיני תצדיקה להצדיק אותם. מתי ששמע שלוט בסכנה, עשה הכל להציל אותו. וכששומע שכל זרעו יהיה בגלות, כפי שהיה בנבואה, שהוא נודע לו על 400 שנה בנבואה, אברהם לא מצאנו שהתפלל, קיבל את זה בהבנה מוחלטת. למה אברהם לא התפלל על בניו? גם אברהם לא ביקש רחמים שעם ישראל ינצלו מהגלות. וצריך לדעת שיש שני סוגים של גלויות ואיסורים. יש גלות, יש סוג של איסורים שזה כפרת עוונות. אדם עשה עוון, הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן עונשים, תמיד נותן עונשים, אבל לפעמים יש מיתוק לעונשים, לפעמים העונשים מתחלקים על הרבה זמן. אז יש איסורים שבאים בעקבות חטאים. אבל יש איסורים מסוג שונה, שהאיסורים לא באים בעקבות חטאים, האיסורים באים בשביל לזכך ולאומן את האדם. להכין את האדם לדרגה, איסורים של אהבה, שהאיסורים האלה, כפי שאמרנו, הם במקום תורה ומצוות, ואז האדם, הנשמה שלו מתעלית. זה נקרא איסורים של אהבה. מהחוק בזה כתוב בספרי הקבלה, איסורים שרק האדם מרגיש אותם, זה איסורים של אהבה. איסורים שהם בולטים ומתגלים לעולם, זה איסורים של כפרת עוונות. על כל פנים, בגלל שהאיסורים שידע אברהם שעתידים עם ישראל לעבור בגלות, הבין אברהם שזה איסורים של זיכוך, אז אברהם לא התפלל. הבין שהאיסורים הם טובים לעם ישראל. האיסורים האלה של גלות מצרים טובים לעם ישראל. למה הם טובים? במה הם טובים? צריך לדעת שעם ישראל לא יכלו להגיע להיות עם ישראל בלי האיסורים. עם ישראל לא יכלו לקבל את התורה בלי האיסורים האלה. אדם הראשון, אחרי שאכל מעץ הדעת, אדם הראשון היה בצער גדול. זאת אומרת, הגמרא בעירובין, שאחרי שאדם אכל, עשה את החטא של עץ הדעת, היה לו צער גדול. מה עשה? נכנס לנהר גיחון עד צווארו. ישב, רצה להתאר, נהר זה דבר של מים, דבר של טהרה. רצה להתאר, היה לו צער, מה פעל ומה עשה. נכנס למים עד צווארו. אומרת, מה את שאלה בשרו זה הזה תן לי? מה שבשרו ממש היה חולה ונהיה ירוק בשרו, מרוב שישב בנהר. אבל באותו זמן יצאו ממנו טיפות של פגם הברית. מה שמבואר בגמרא, מה שמסביר הראש, שזה היה לאונסו. לא היה לו בזה שום רצון ושום כוונה. אבל זה היה מציאות. הוא היה עומד כל היום בנהר, יושב בנהר, והיה מציאות כזו שיצאו ממנו פגם הברית. בגלל שאדם הראשון ידוע שכל נשמות ישראל היו בו, כמו שכתוב באיוב, איפה היית ביוזדי ארץ,
מסביר הרי הקדוש, יפה שלך באדם, לכאן היית, כל אחד היה כלול בתוך הגוף של אדם הראשון. יש מי שהיה מידיו, מרגליו, מראשו, כל יהודי יש לו פינה בגוף של אדם הראשון. וכשיצאו הטיפות האלו מאדם הראשון, יצא השורשים של הנשמות של עם ישראל והתפזרו בנהר התיכון. ואיפה הגיעו? הגיעו למצרים. מצרים נקראת ערוות הארץ, שם הצטבר כל הנשמות של עם ישראל. במצרים היו מתפרנסים מאותו שפע, כי זה שפע רוחני גדול של נשמות ישראל. אמנם